סדר התפילות לשמיני עצרת, לחן ספרדי מרוקאי, מאת לוי סודרי. הלל גמור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. תיקון הגשם לשמיני עצרת. שפעת רביבים יוריד מזבוליו, להחיות זרע ולתת פרי יבוליו. מטר יורה ומלקוש יוריד עם עגליו, היות דשן ושמן כל פרי עץ ועליו. חיש ושלח עופר טרם ינוסון צלליו, זכור יזכור לי נוטע אשליו. קומם גן נעול ופרדס רימון שתיליו, קריית חנה דוד ומגדל עוז חייליו.